אביש היקר, מזל טוב אחי. מה ניתן לי לאחל לך? הרבה לילות מצוינים של גרפה טובה מגרמניה וויסקי מצוין מסקוטלנד. ביחד. מזל טוב, ביי. אביש היקר, שנים עוברות עליך ללא שינוי ניכר. תמיד צעיר ומחייך, עם צחוק רחב מכל הלב. פשוט תמשיך להיות אתה, בלי פחד וחסר שליטה. תמיד מבסוט ומחייך וגם נחמד. רק תישאר ככה לעד. מזל טוב אחי, עד 120. טוב, אז ככה, במסגרת ה-10-20 שניות שאורון נותן לי, רוצה לאחל לך, אביש, הרבה מזל טוב, בריאות, הצלחה, שתמשיך לחייך, לצחוק, להצחיק אותנו. מזל טוב ליום ההולדת ה-15, סליחה, אני קורא רק מימין לשמאל, אבל באמת, שתהיה מאושר, התגשמויות, כל מה שעולה לך על הלב שיצא. וואו, אני כבר ב-34 שניות. אז יאללה, מזל טוב. אוהב אותך. אבשלום, אז יאללה, שיהיה לך יום הולדת שמח. אני כבר הפסקתי לספור בין כמה אתה. תמשיך ליהנות מהחיים ולהיות אבא מדהים, להשקיע במשפחה ובחברים. ככה יצא גם חרוז. ים של אושר, המשך צמיחה אישית, ורק הרפתקאות בפרק השני של החיים. ביי ביי. מזל טוב לאביש, גרסה נשית וגרסה גברית. מזל טוב, שיהיה לך הרבה מזל טוב, תישאר חמוד, בלה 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 ומזל טוב. הנה הגרסה הנשית מגיעה. היי אביש, מזל טוב, תמשיך להיות מצחיק ומדליק כמו שאתה תמיד. לעודד אותנו בריצות, כשאנחנו מזיעות, כשקשה לנו, ולעשות לנו סביב העולם ב-80 קציצות. ומזל טוב. ו-nationalities, love the Cherkessic. ושבת שלום, שיהיה בהצלחה. אוהבים אותך מיוסמתי, נא לראות שמאחורה זה ה-half dome. אביש, מזל טוב ליום הולדת ה-45, הרבה אושר, בריאות, הצלחה והרבה טיולים על האופנוע החדש. יאללה ביי. אביש, מזל טוב ליום הולדת 52 שלך, יש לך בן משקיען שעושה לך סרט וידאו, אז כל הכבוד ואשריך. תמשיך להיות מצחיק, מבסוט, תפסיק להציק לדונה, צוחק. ותמשיך להראות לי מה לעשות בגינה כשיש קשיים, תפתור בעיות. ופעם הבאה שאתה רוצה להראות לי מה לעשות, איך לתקן למטרות, אני אשמח לשמוע. טוב, אביש, אח יקר, רציתי ככה לחבר לך איזה ברכה ליום הולדת, משהו שנון, מתוחכם, אתה יודע, בכל זאת, יעני רופא, הגרויצר רופא, שמאחל לך מזל טוב ליום הולדת, אבל לצערי, אחי, אני אחרי יום ארוך, וזה מה שיוצא, כזה משהו נדוש. אחי, שיהיה לך יום הולדת שמח, ושתגשים את כל חלומותיך, שאני חושב שכבר התחלת עם אפריקה טווין, וזה הדרך לארגנטינה, שאינשאללה כולנו ניסע ביחד ונחגוג ונצטלם עם הסטייקים ביד, אז שבינתיים רק בריאות, אושר ואושר, ושיהיה לך רק טוב אחי. אז happy birthday, ובתקווה נרים כוסית בקרוב. יאללה, אוהב אותך אחי, ביי. אבשלום, האח באמריקה, מה נאחל לך? 3 לספטמבר. אז קודם כל הרבה בריאות. אתה יודע מה, לא, נתחיל בזה שאני אוהב אותך. אתה באדם מדהים, ואני מאחל לך ולנו עוד הרבה שנים מאושרות, והרבה שנים שביחד, והרבה שנים עם המסוממים בבית המלון שם, ואתה פשוט חוויה, אין מה להגיד. אדון מאמריקה,
אז שתמשיך לעבוד עלינו עם ברביות וברציות, ושיהיה לך המון מזל טוב ואושר וכיף בחיים. תמשיך לעשות מה שאתה אוהב ולחיות ולטרוף את החיים, כי זה הכי חשוב. והמון כיף, באמת, אוהבת. ערב חגי ישראל, שנת התשפ"פוץ, נהוג לומר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. מאחל לך שימשיך לעמוד ולגדול, גם לאבותינו וגם לנו, ובמיוחד לך. מזל טוב אחי. היי אביש, גדלת בשנה, אז הגיע הזמן שבאמת תגדל ותהיה בחור רציני. תגדל, יא חתיכת... מזל טוב. מזל טוב. ושיהיה לך יום הולדת שמח. נו, בן כמה אתה? 62? 3? 4. 4? עכשיו 4. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Avish. Happy birthday to you. ביי. חבר יקר, יום הולדת שמח. כמו שאתה רואה, אנחנו בחזרה מקמפינג, מה שמזכיר שהמון זמן לא עשינו קמפינג ביחד. ויש לנו היסטוריה של טיולים וקמפינג. אז אני מאחל לך שבשנה הקרובה תמשיך לגדול, ותמשיך לשתות את החיים כמו שאתה עושה. ומקווה שיהיה לנו לפחות טיולים, בטח באופנועים, אבל שיהיה לנו גם קמפינג וטיולים, אני בטוח דונה תאהב את זה. זהו, מאוד אוהב אותך, ושנתראה רק בשמחות. יאללה, חיבוק, ביי. זהו, מזל טוב. אנחנו עכשיו הזמן שלך לחגוג יום הולדת. אנחנו לא נגיד את המספרים כמובן, רק שתדע שזה הזמן שלך לפרוח, שיהיה המון מזל טוב. גם ממני, alles Gute zum Geburtstag, שתמיד תהיה מאושר. What she says. ותמיד, I don't know, what did I say last before? I don't know, it was in German. I don't know German. Not yet. But I know that Chasseli is something good. So. Also. Alles Gute zum Geburtstag, שתמיד תהיה מאושר ועם דונה, עם הילדים, ושיהיה לך נחת מכל אחד שאתה אוהב, ושנראה אותך בקרוב, ושתמיד תצליח. תמשיך לעשות חיים, ויאללה, נו, מתי הטיסה הבאה? מחכים לך. המון מזל טוב. מזל טוב. אוהבים. ביי. ביי. היי אביש, אז בתור הראשון שאמר שאני הרופאה, חשבתי שזה רק הולם להצטלם כאן. רציתי לאחל לך יום הולדת שמח, ושאף פעם לא תצטרך את העזרה שלי, ושתישאר חטוב ושרירי וקרח כמו שאתה, וזהו, שיהיה לך מלא כיף עם טיולים בכל העולם. יאללה, תבוא לבקר כבר. הלאה. מזל טוב. רציתי להגיד לך שאני ממש מעריכה את כל מה שאתה עושה בשבילי וחונה בשבילי, וגם שיש מישהו בבית שיכול להכין אוכל טעים. Anyways, happy 52 סבא, love you. הבן הכי אהוב עליך, רוצה לאחל לך מזל טוב. וואי, שמע, כמה חוויות יש לנו, זה כמו באמת אין סוף, ואני ממש מודה לזה, לכל מה שאתה עושה בשבילי. אוהב אותך ממש, כל הטיולים או כל הדברים שאתה עוזר לי. בכל מקרה, אתה תמיד שם בשבילי, ואתה תמיד דואג שאני אהנה. I'm very grateful for it. I don't know what I would have done without you. Yeah, keep living life to the fullest, just like you know how to do. יאללה, מזל טוב, אוהב אותך. אביש המקסים שלי, אני מת עליך. אתה תמיד עושה לי משימות, ובגללך יש לי עבודה בסייפווי. אז רציתי להגיד, יום הולדת שמח אביש. הבאתי לך $1. אביש, היום ספטמבר 3, מאחלת לך יום הולדת שמח, שתהיה תמיד בריא ומאושר.
Love you. אביש מגיע לך, טוב? זה זמן שאתה מקבל. אתה יודע למה? בגלל שאתה עובד קשה, אתה תמיד עושה לי משימות ומביא לי דברים. טוב? יום הולדת שמח, אביש. מגיע לך. כפרה שלי. לאפשר לו השרמנטי שתיכנס מיד לשנטי. את החיים תמשיך לטרוף ושלא תהפוך לקוף. שתהיה לך שנה מאלפת, שתעבוד במלא עבודות אבל לא ברפת, ושתגיע במהרה לארץ הקודש, אולי אפילו בעוד חודש. המון המון מזל טוב. מזל טוב, לאבשלום גבריאל, מאחלים לך הרבה מזל טוב, הפתעה בנפש, בקיצור, מוכשר, בן אדם שאוהב לעשות חיים. אני מאחלת לך שתמשיך לעשות חיים, שיהיו לך חיים מאושרים, שתמשיך לאהוב את הילדים, שתמשיך לפנק את אשתך, ותמשיך לעשות חיים כמו שרק אתה באמת יודע. אז באמת שיהיה לך המון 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 מזל טוב. אוהבת אותך מאוד. ילד שנהפך להיות השראה לכולנו, יודע להתאים את עצמו לסיטואציות, להקריב מעצמו רק בשביל שלכולם יהיה טוב. אנחנו פה מתגעגעים מלא, אוהבים אותך ומחכים לראות אותך כבר בארהב. נתראה. האמת שלא ממש רציתי לעשות לך וידאו, אבל רון לחץ ואני אוהב את רון, אז שיהיה. אז אביש, אחר ברצינות, מה אגיד לך? אתה מודל שלנו לחיים טובים, לשמחה, להגשמת חלומות. רק לאחרונה קנית אופנוע, אבל תהיה זהיר, דיר באלק. ומאחלים לך המון המון מזל טוב, ותמשיך לעשות חיים ותמשיך ללמד אותנו איך לחיות טוב. תצליח בעבודה חדשה ובכלל, ותמשיך לחייך, ותגרום לנו גם לחייך. אז שיהיה מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבים אותך. לאביש בננו היקר, מאחלים לך בריאות באריכות ימים, שתמיד תמשיך להיות מאושר ומצחיק. מקווים שתחזרו במהרה לארץ. אוהבים מאוד אמא ואבא. מזל טוב אביש. אני מקווה שהיום שלך יהיה ממש כיפי ושמח, מושלם, כי מגיע לך, ואני מאחלת לך תמיד אהבה ואושר ובריאות, ועד 120. מזל טוב. היי אביש, רציתי לאחל לך יום הולדת שמח, ושיהיה לך יום כיף. לכבוד יום ההולדת שלך רציתי להזכיר לך על העצה הכי חשובה שסיפרת לי, לניר ורון בכיתה ח', וזה היה שמותרנו עד 3 חברות אם הן לא מכירות אחת את השנייה. אני זוכר את זה אחרי כל השנים האלו, ותודה. Hey Avish, happy birthday. I hope that you're gonna enjoy it and have fun. Thanks for all those ski trips that you took us on when we were kids, and have a good day, and I'll see you soon hopefully. Bye. לאביש הזקן, המון המון מזל טוב להולדתך. אני מקווה שתמיד תישאר מצחיק וכיפי ומעצבן ומביך ומלא צחוקים וחיוכים כמו תמיד. תודה על הכל, תמיד שאתה שם בשבילי, והמון מזל טוב. מלך ישראל, חי, עוד אחד.